הגברת הראשונה. הנשים של ראשי הערים מדברות על הכל. באולפן קרן בן חיים, סוזי קונינסקי. בוקר טוב, קרן, איזה כיף לראות אותך הבוקר. תקשיבי קרן, לא ישנתי כל הלילה. היום איתנו אישה שלא פוחדת משינויים. תקשיבי, השרה שהפכה את הכיוון הפוליטי שלה. את המפה הפוליטית, את הכיוון הפוליטי. קראי זה איך שאת רוצה. שימי לב לכותרות. אני נמצאת איתנו היום מישהי שעברה דרך ארוכה. בכלל מהעולם החברתי הציבורי למוקד קבלת ההחלטות לממשלה. עורר צערות, עורר דרמות פוליטיות, אבל בסופו של דבר את גם אימא, רעיה ושרה שאני בטוחה שהבחירות האלה השפיעו מאוד. כבוד השרה עידית סילמן. עידית, יש לנו ים של שאלות לשאול אותך. בוקר טוב. אנחנו נשאל הכל מהכל. קרן, את חושבת שכבוד השרה תענה לנו? אני בטוחה. יוצאים לדרך. תתחילי, קרן. אז בואו נתחיל עם שאלות חימום. יאללה, קדימה. מה הציבור יודע על עידית סילמן ברמה האישית? ברמה האישית אני לא יודעת, אני חושבת שברמה הפוליטית יודעים באמת שהפעלתי את הממשלה. אז אנחנו רוצים גם לדעת עלייך. הקודמת, ממשלת השינוי. ברמה האישית, כמו שאמרת, אני קודם כל אימא ורעיה לילדים מקסימים. כמה ילדים? יש לי 3 ילדים, אחד הוא לוחם היום, ביחידה קרבית, אחד הוא תלמיד י"א, השני הוא תלמיד י"א, ויש לי שלישית קטנה בכיתה ה', בת 10, שבאמת... את אימא, כשאת אומרת אימא, את מבשלת, את מחבסת, את מנקה? אז קודם כל אני מרוקאית, את יודעת, משני הצדדים. אז צריך להתחיל להגיד שנשים מרוקאיות זה נשים שיודעות לעשות הרבה דברים. קרן, מתי היא מבשלת? מתי את מצליחה? אז קודם כל, תשמעו, זה קצת פחות בתקופה הזו, אבל אני מאוד אוהבת לבשל, ואני חושבת שגם אני מבשלת טוב. היו לי 2 סבתות שהיו בשלניות על חלל, ההורים שלי מבשלים מעולה, והאמת שאנחנו גרים בדו, צמוד להורים שלי, וככה אנחנו... צמוד להורים שלה. באמת, האמא מבשלת צירים, דג ביום שישי, בלי קטשופ. לא רק מבשלת, אבא שלי כל יום מעמיד צירים. בשביל להיות שרה בממשלה, את חייבת גם תמיכה נכון. אז התמיכה העיקרית מגיעה מבעלי, שבאמת עוזר לי המון, ועושה הרבה, וגם באמת הרבה מחינוך הילדים על הכתפיים שלו. מה זה בעלך עוזר? בעלך סלל לך את הדרך, בעלך עשה לך את הקמפיין, בעלך עשה לך את ה... תמיד אומרים, בעלך, אני תמיד אומרת שזה שאלות כאלה שלא היו באים ושואלים גברים, אשתך באה ועשתה לך את הקמפיין, באה וסללה לך את הדרך. כן, שואלים. אני חושבת שבגלל שאת אישה, קודם כל, אני לא יודעת אם זה רק בגלל שאני אישה, אבל לנשים מפנים את השאלות האלה ואת הטענות האלה יותר. אני לא מתנצלת על שום דבר. קודם כל לא על הזוגיות שלי, ויש לי זוגיות של מעל 25 שנה עם שמוליק, רק כנשואים. אנחנו עוד היינו לפני כן חברים, אנחנו מכירים מילדות, מגיל מאוד מאוד קטן, הוא חבר של אחי, ואני אוהבת אותו, אני מעריכה אותו, הוא מנטור, אני נעזרת בו הרבה ברמת חשיבה על דברים, עשייה משותפת. מתייעצת איתו על החלטות פוליטיות. ברור. איזה משפחה לא יושבת... הוא לא נבחר הציבורי הזה. תראו, בסופו של דבר, אני חייבת להגיד, אתם מכירות את זה, כי החצי השני שלכם הוא איש ציבור. ובסוף, כל מה שהוא עושה, יש מישהו שצריך להשלים את החסר, אם זה בבית, אם זה אל מול בתי הספר והגנים, אם זה אל מול הילדים. בסוף, קריירה זה לא אירוע אישי. אני מבינה שהוא עוזר בבית. לא, זה גם לא אירוע אישי, זה אירוע משפחתי. כשמקבלים החלטה שאחד מבני הזוג הולך לא להיות פה, ואני לא נמצאת בבית במהלך השבוע, יש לילות שגם אני ישנה בחוץ, ויש לי שעות כניסה ויציאה מהבית. כן. מה, בתי מלון וכאלה, עם חברים? בוודאי, לא עם חברים, אבל יש לי הרבה... תשמעי, אנחנו מסיימים בשעות מאוחרות. אפשר גם להסתכל על שעות הכניסה והיציאה שלי מהבית. את יודעת, יש לנו שומרים בכניסה, הם מחויבים לכתוב שעות כניסה ויציאה. הגיע אליי לא מזמן אחד המאבטחים של המשרד, ואמר לי, תשמעי, זה מוגזם, מה זה 5 בבוקר, 4 בבוקר, כי לפעמים, את יודעת, יש באמת הרבה עבודה, ויש הרבה משימות, ועד שאתה מסיים אותם, ולפעמים אתה לוקח שעה, שעתיים מנוחה, לפני שאתה יוצא לדרך, כדי מה לעשות, גם לא לעשות תאונות דרכים בדרך. כמובן. ואני לא נמצאת בבית במהלך השבוע, אני מודה.
וכשמקבלים החלטה על קריירה של אחד מבני הזוג, ההחלטה היא לא אישית שאני הולכת לעשות קריירה, וביי, הייתי פה. הרי מישהו צריך להחזיק את כל האירוע הזה, וצריך גם לנהל משפחה. החלטה על קריירה בעיניי היא החלטה משפחתית, היא החלטה זוגית. צריך לומר שאני בשנים האחרונות עברתי גם כל כך הרבה הפגנות מחוץ לבית. ובאמת, ראיתי, אני מודה שראיתי שהוא השפריץ על כל המפגינים עם צינור מים. ימים ממש לא פשוטים. ימים לא פשוטים, ובסוף זה משפיע גם על הילדים, גם על המשפחה. עצם העובדה שבחרתי לגור בדו ליד ההורים שלי, זה משפיע גם על ההורים שלי, שלא בחרו בקריירה הזו, ומפגינים להם. מה המחיר האישי הזה? אז תראו, יש מחיר, ויש מחיר מאוד כבד גם, ולכן ההחלטה היא החלטה משפחתית. אני צריכה להבין שהילדים שלי יודעים לחיות עם זה, יודעים להחזיק את זה מאחורי הקלעים, יודעים לקום בבוקר, לראות הפגנות, ולצאת לבית ספר, ולהמשיך את היום שלהם כרגיל. להמשיך לחייך. סליחה, סוזי, את לא מפריעה לי. יש הבדל בין לדעת לעשות שיחה, אני הולכת לקריירה פוליטית, אני צריכה את התמיכה שלכם, לבין זה שהוא, או שטוענים כך, שהוא משפיע על ההחלטות הפוליטיות. תראי, אני יכולה להגיד לך שאני, באמת, בכל הקריירה הפוליטית שלי, בחיים לא שמעתי את המשפט הזה של שמוליק וכדומה, עד שהפלתי את ממשלת השינוי. ביום שהפלתי את ממשלת השינוי, שערי הגיהנום נפתחו. אגב, אני מאוד גאה בזה שעשיתי את המהלך הזה. אנחנו נדבר גם על זה. ואת יודעת, ופתאום התחילו להגיד, לא, זה לא היא, זה שמוליק. עכשיו תראו, יש משהו נורא ברור. את חושבת שמנסים לפגוע בך? לא מנסים להקטין, להגיד זה לא היא החליטה, זה לא החלטה שלה. איך אפשר להקטין אותה? תראו, אני הייתי... תראי כמה היא דומיננטית, כמה היא חזקה. מנסים לפגוע באנשי ציבור. מנסים לפגוע במשפחה שלה. אני רואה שהטענות, הרבה פעמים שאני שומעת, הן טענות כאלה מיזוגניות. את לא החלטת, את לא הובלת. נו, מה זה משנה? בסוף אני הייתי יושבת ראש הקואליציה, בסדר? אני פתחתי יום וסגרתי יום לאזרחי מדינת ישראל, באמת עם סדרי יום בתקופה הכי קשה. אף פעם לא שמענו באמת את המילה שמוליק אמר, שמוליק עשה, הוא לא היה מעורב באמת בכלום. ביום שבו הוא עלה להתראיין, והוא אמר, תקשיבו, אני מכיר את אשתי. יש דברים שהיא לא תעבור. התחיל כל הנושא של חוק החמץ, התחילו הרבה נושאים של הזהות היהודית והדמוקרטית של מדינת ישראל, ושמוליק שידע שזה לב ליבו של המהות שלנו כעם. הוא הבין מאיפה אני באה, הוא יודע מה השורשים שלי. כבוד השרה, אני חייבת לעצור אותך, את מדברת על זהות ועל הממשלה הקודמת וכו'. בוא נדבר על חוק הגיוס. אז רגע, הבן שלך מתגייס ליחידה מובחרת. אני אגיד לך, את היית בצבא. כשאז הוא עלה והתראיין, אז התחילו להגיד, הוא אמר את האמת, הוא אמר, אני מכיר את אשתי. וממה שאני מכיר את אשתי, היא לא תעבור על דברים כאלה לסדר היום. או שהממשלה הזאת תדע ליישר קווים, לקווים האידיאולוגיים, הימניים, הסטטוס קוו שקבענו כשנכנסנו איתו לכנסת, או שהיא פשוט לא תהיה שם. אני מחזירה אותך רגע לשנת 2022, את מפילה את ממשלת ישראל, שאחרי שהיית כמה שנים טובות לצד בנט, והוא היה חבר טוב, כן. 100 ימים של הבית היהודי. בנט, אני חושבת, בנה את כבוד השרה, למיטב זיכרוני. קודם כל אני יכולה להגיד משהו אחר. אני יכולה להגיד שאני נכנסתי לבית היהודי, עוד לפני שנפתלי בנט נכנס לבית היהודי, והייתי חברה בפעילות הפוליטית והציבורית, וכשהתחיל באמת משהו חדש מתחיל עם נפתלי בנט, אנחנו היינו שם כחברים, כפעילים, אני זוכרת כשהוא ואיילת נכנסו, ואני הייתי יושבת ראש גם פורום אנשים, הייתי אבל לפני כן עוד יושבת ראש פורום אנשים של הבית היהודי, והיינו אחראיות קבוצה של נשים באמת פורצות דרך למהפכה מאוד מאוד גדולה, את יודעת, במקום הציבורי והפוליטי של נשים במדינת ישראל. עשינו קורסים של מנהיגות נשית ופוליטית שהובילו הפורום הנשים של הבית היהודי. עשינו הרבה שותפויות עם פורום נשים של מפלגות אחרות. זה פורום נשים שבסוף הוביל להתפקדות של כמעט 45% של נשים במפלגה. 45% מהמתפקדים היו בעצם מתפקדות נשים. זה הוביל לזה ששריינו נשים במקומות, ששמרו להם מקומות, במוסדות של המפלגה. אוקיי, בסופו של דבר, החלטתם ללכת למפלגת שינוי ולהתאחד עם לפיד, שיש לו דעות שהן שונות מהדעות שלך. לא התאחדנו איתו, היינו איתו ביחד בקואליציה. כן, אני יכולה לומר שהכניסה... זה היה צפוי שיהיו החלטות בוודאי, תראו, היה כאן כמה מערכות בחירות. סליחה, כבוד השרה, אני חייבת לשאול. כן. תראה, היא פירקה, זה משהו לא מסדר לי, את כל הממשלה שלנו. נכון. ועכשיו הכל בסדר עם חוק הגיוס.
איך את ישנה בלילה? אני רוצה להגיד לך שגם כשהייתי בממשלה הקודמת, והייתי יושבת ראש הקואליציה, הממשלה הזו לא רצתה להעביר את חוק הגיוס. זה היה תפוח אדמה חם לוהט, כל פעם הזזנו אותו לשבוע שאחרי, וגלגלנו אותו. רגע, אני אגיד. אני יכולה לומר לך שחוק הגיוס, ובממשלה הקודמת היה את אביגדור ליברמן, אנשים שהיו שרי ביטחון, רמטכ"לים, כמו בני גנץ, שהוא היה שר ביטחון, נפתלי בנט, שגם היה שר ביטחון והיה ראש ממשלה, ויאיר לפיד. כל ההבטחות שלהם על חוק הגיוס, ותראי, לא היה אף חרדי בקואליציה, לא היה אף אחד שהפריע להם להעביר חוק גיוס, ולמרות הכל, הם לא ססו להעביר את חוק הגיוס. הם היו מוכנים לתת פטור מגיוס לחרדים מגיל 21, העיקר שהם ימנו בהצבעה. זה היה לפני 7 לאוקטובר. רגע, יש לי שאלה. זה היה לפני 7 לאוקטובר. צבא ההגנה לישראל, הצבא אמור להיערך למלחמות. הצבא אמור להגן על ארצו. על חוק הגיוס לא דיברו רק היום. נכון שכרגע גם עבר 7 באוקטובר, ויש מילואימניקים עושים 450 יום חד משמעית. ימי חד משמעית. מילואים. אין על זה צריך למעלה להיכנס מ2,000 מתחת ימים. אני יכולה לומר לאלונקה. לך שאם חוק הגיוס, היועצת המשפטית לממשלה, בג"ץ, כל האופוזיציה שנלחמת היום על חוק הגיוס, אגב, חוק הגיוס היום הוא עם סנקציות, הוא עם באמת, את יודעת, דרישות גיוס הרבה יותר גבוהות מחוק הגיוס שאנחנו, הפוך, חוק הגיוס שרצו להעביר בממשלה הקודמת, אפשר לקרוא לו חוק השתמטות. החוק הנוכחי הוא חוק גיוס אמיתי, וכולם מנסים לתקוע את כל המקלות בגלגלים, העיקר שחוק הגיוס הזה לא יעבור. אגב, אין לי בעיה, קרן, שהם התנדבו בבתי חולים, התנדבו אני רוצה להגיד משהו. אין לי בעיה. אני באה מתוך ציבור של ציונות דתית. נכון. אבל אני רוצה להגיד שגם משפחתי, שגם אני, אגב, כן. נכון, למדתי באולפנת בני עקיבא צפירה. זה מגזר שמאוד ציוני, מאוד... מה זאת אומרת? הוא ממלא את כל השורות של צבא הגנה לישראל. היום אנחנו צריכים חיילים. הבן שלי לא יכול לעשות 700 ימי מילואים. לכן אני אומרת שאנחנו צריכים חרדים בצבא, ואנחנו צריכים שייסעו תחת הנטל, וכל מה שעושים כאן, שמנסים לסכל חרדים מלהיכנס לצבא, ואני אומרת לך, הסיבה שהם לא רוצים זה כי הם לא רוצים חרדים בצבא. אתם דיברתם על התנדבות. אתם יודעות שחרדים נמצאים במד"א, באיחוד הצלה, בזק"א. הפוך, כשפתחו להם שם את השורות נפתחו ובגדול, והיום הם ממלאים את הארגונים האלה. את יודעת גם שבכל היחידות הקרביות יש, דיברנו על זה, יש חרדים ויש דתיים, אבל יש כאלה שלא. אבל יש כאלה שלא, אותם אנחנו רוצים. בסוף צריך גם גושפנקה, חתימה של המנהיגות הפוליטית והדתית, בעיקר הדתית, של הציבור החרדי, כדי שזה לא יפריע להם בחיי היום-יום שלהם. את יודעת מה? בוא נלך אפילו לשאלה אחרת. אתמול יצא מכתב, אני לא יודעת אם ראיתם, של ראשי ישיבות, לגבי נשים בשריון, שילוב נשים בשריון, שהם באו וחתמו ואמרו, תשמעו, אם נשים ישולבו בשריון, אנחנו לא ניתן לבני ישיבות ההסדר להגיע לשריון. זה כמו שעשו את זה בתותחנים, והיום בני ישיבות ההסדר לא נמצאים בתותחנים. אתם יודעות שהיום בשריון יש הרבה בני ישיבות הסדר והרבה ציונות דתית. הרי יש את פקודת השירות המשותף. וזה איזשהו משהו שבאו ויסדו אותו ביחד עם הציונות הדתית ועם ישיבות ההסדר, כדי לאפשר לאותם בני ישיבות ללכת להתגייס בפקודת שירות משותף, כדי שהם יוכלו לשמור על אורח החיים שלהם. תחשבו על החרדים שנמצאים היום בחוץ, ורואים היום את בג"ץ ואת כל השינוי בצבא שרוצה לעשות ולהכניס נשים גם לשריון. מה אומרים לעצמם החרדים? רגע. אותנו רוצים לקחת לצבא. הכל בסדר, אבל ביום למחרת יבוטלו כל ההסכמים, יכניסו לנו נשים לתוך היחידות שלנו. אין פקודת שירות משותף. זאת אומרת, אין סיכומים, כי הרי מה באים ואומרים עכשיו? מה שסיכמנו איתכם, רגע, שנייה, אבל הנה, תסתכלי שגם מה שכבר קבעו והוסכם ביחד עם ראשי ישיבות ההסדר, עם הציונות הדתית, והם נמצאים שם בשריון, פתאום באים ואומרים, לא, מעכשיו נשים יהיו גם בשריון, ויוכלו לשרת בטנקים עם הבנים, ואז באמת ראשי ישיבות ההסדר הוציאו אתמול מכתב, שהם אומרים, תשמעו, אם זה יהיה ככה, אנחנו לא נוכל לשלוח את הישיבות הסדר שלנו לתוך השריון, ואני שואלת, את יודעת, אני לא שואלת ברמת המהות, אם זה נכון או לא נכון, אני רק אומרת, חרדים שיושבים בצד מסתכלים, אומרים, אנחנו רוצים לבוא לצבא, תעשו את זה נכון. אף אחד לא אומר, אנחנו רוצים לבוא לצבא. אף אחד לא אמר את זה. אני יכולה להגיד לך שאני מכירה, אנחנו כופים עליהם. את לא כופה עליהם. הם צריכים את התנאים ואת הגושפנקה של המנהיגות הדתית והפוליטית שלהם. גם זרם ספציפי, כי רוב הזרמים כן מתגייסים לצבא. אנחנו יכולים לומר שבכל זרם במדינת ישראל, בכל חברה, יש אחוז מסוים שלא מתגייס, שעושה דברים אחרים, ואגב, גם החברה הערבית יכולה ללכת ולהתנדב, ולעשות שירות לאומי, אזרחי, וזה מאוד מאוד חשוב, זה גם יעזור לחברה שלהם. אני אומרת, אם רוצים לראות חרדים בבקום, צריך להעביר את חוק הגיוס וכמה שיותר מהר. אגב, דיברת עצם העובדה שלא העבירו אותו, תדעי לך, אני אפילו לא מדברת על מספרים, כי אני יודעת שכשהדלתות נפתחות, הן נפתחות ובגדול ואנשים נכנסים. אני לגמרי רואה את החברה החרדית עם
האמבולנס או האופנוע של מד"א או איחוד הצלה, וה-M16 על הכתף. תשמעי, הם חברה פטריוטית, אסור לנו לזלזל בזה, והם יגיעו לשם. אולי ייקח זמן, אבל הם יגיעו לשם, וימלאו גם את השורות של צבא ההגנה לישראל. יש לי שאלה, אנחנו לפני בחירות. כן. המדינה די משוסעת ומפולגת, 57 מנדטים לליכוד. אי אפשר להקים קואליציה בלי מפלגת הערבים. אני מאמינה. תראי, מה שהראה לנו ממשלת השינוי, זה שיש סכנה גדולה מאוד בלהכניס את רע"מ. אפילו כל מפלגה ערבית. תשמעי, אני הייתי בממשלת השינוי. אם חס וחלילה 7 באוקטובר היה קורה בממשלה של בנט ולפיד, הממשלה הזאת הייתה מתרסקת בו ביום. הרי את לא יכולה לדמיין שמנסור עבאס, ממש לא, הרי את יכולה לדמיין לעצמך שמנסור עבאס יאשר תקיפה בעזה, או אל מול חיזבאללה וכוח רדואן. האם את יכולה לדמיין? כבוד השרה, אני רוצה לשים דווקא רגע את הפוליטיקה בצד. למה לך פוליטיקה? למה לך פוליטיקה? בעלת 2 תארים, אישה נבונה, חזקה, עשתה משהו בחיים. למה לך פוליטיקה? את יכולה להרוויח פי 8 יותר, פי 10 יותר. תראי דוגמה את איילת שקד. אז אני יכולה לומר לך שאני באמת לא באה לכאן בקטע הכלכלי. ברוך השם, כלכלית, את יודעת, בעלי עובד, ואיך הוא אומר, הוא אחראי מה בעלך עושה באמת? בעלי נמצא בעולמות הפיננסיים, יש לנו גם איזושהי קרן שבאמת הוא מנהל, ואנחנו משתדלים לעשות הרבה טוב למדינת ישראל כולה, והוא באמת איש מאוד מאוד, בוא נגיד ככה, הוא באמת מבריק, חושב מחוץ לקופסה. כבוד השרה, את לא ענית לי, למה לך פוליטיקה? ואני אגיד לך את האמת, אני חושבת שיש שליחות ציבורית ופוליטית. לא, אני התחלתי את זה. זה נראה לי איזושהי קלישה. אני התחלתי את זה דווקא מתוך העולמות הציבוריים יותר. ואז כשנכנסתי ככה בבית היהודי, והתחלנו להביא נשים, וראינו שנשים לא נמצאות סביב שולחן של מקבלי ההחלטות. מיעוט נשי, צריך לומר, עדיין נשים לא נמצאות לא רק בכנסת, לא רק בשלטון המקומי והאזורי, אלא גם בעולם הציבורי. יש לנו את העולם הציבורי והעולם הפוליטי, שהם שואבים את הכוח שלהם אחד מהשני. הרי העולם הציבורי, שגם יש בו את העמותות, את הארגונים, את המגזר השלישי החברתי, יש בו את הדירקטוריונים. המגזר הציבורי נשלט על ידי גברים בעיקר, וזה נורא קשה. ואני יכולה לומר לך שנשים סביב שולחנות של קבלת החלטות, זה דבר חשוב. אנחנו רוצים להראות גם לבנות שלנו מודל נשי. נכון שצריך לדבר גם על מודל נשי וראוי וכדומה. יש לי שאלה, הטוקבקיסטים כותבים בלי סוף, ולא משנה איך, מתי, למה, באיזה רשת. אני לא קוראת טוקבקים, לא קוראת? לא. לא עושה לי טובה נשמה, למה לקרוא טוקבקים? לא. השכנים, ההורים של הילדים. אני גיליתי שיש הרבה יותר בוטים, עשיתי את זה איזה פעם, ואז חיפשתי את הפרופילים של האנשים, כי את יודעת, אני אחת שלוקחת דברים ללב, אני רוצה באמת לבוא ולדבר עם האנשים, ולהגיד להם, תשמעו, מה שאתם כותבים זה לא נכון, החוק הזה הוא כזה, ופתאום אני מתחילה לחפש, אחרי בן אדם 1, 2, 3, את יודעת, מי אלה האנשים? 50, 60. ואני מגלה שכולם בוטים, שאין להם בכלל, את יודעת, עוקבים בעמוד שלהם. אבל הילדים שלך קוראים את זה. את יודעת מה? הם למדו לא לקרוא את זה. הילדים שלי הם באמת אנשים, גידלנו אותם, אני חושבת להיות מאוד אידיאולוגיים. למציאות האכזרית. הם גדלו לתוך המציאות הזו, הם מכירים את זה, הם לא מתרגשים. לא היה איזה רגע. כמובן שיש רגעים, יש הרבה רגעים של שבירה. בוודאי, מה זה שבירה? יושבת באוטו ובוכה כמו ילדה. אני לא ליוויתי את הבת שלי לבית ספר, השנה, בוא נגיד את האמת, אני לא יודעת מתי הייתי שם, לא חושבת שאני מכירה באופן אישי את המורות שלה השנה. איך את יכולה להיכנס לבית ספר? לא, ממש לא. כולם מתנפלים עלייך באותו רגע. לא, ממש לא, אבל באמת, ואת להיות איתה, היה טקס שהיא הופיעה שם, רקדה שם, והיא נורא רצתה שאני אגיע, זה היה טקס של יום הזיכרון, ואני הייתי נציגת ממשלה, דווקא נציגת ממשלה בנוף הגליל, והייתי לפני כן אצל בעלך, בבוקר, בתיכון. וואי, זה מחיר? אני אגיד לך, את לא תסלחי בעוד 10 שנים. במגדל העמק, בתיכון יש תיכון אחד גדול במגדל העמק, והיינו שם, נכון, עם כל המשפחות. ואמרתי, רוני, אבל אני נציגת ממשלה, וזה היום הכי משמעותי וקריטי ככה. כבוד השרה, את לא תסלחי לעצמך, בעוד 10 שנים תסתכלי אחורה, את לא תסלחי לעצמך, תאכלי את הלב. פשוט מניסיון אני אומרת לך את הדברים. אני יכולה לומר שקשה לי גם היום. קשה לי גם היום, ואני אומרת את זה, ואני משתפת אותם. וגם אמא שלי שגרה לידי, הייתי רוצה לקום בבוקר, לצאת איתה לבית קפה, לשתות איתה קפה, זה רגעים שלא יחזרו. ברור. אני יודעת שבאחד הרעיונות שהיה לי, פתאום המראיין, אמא שלי התקשרה אליי, וזה היה אמצע רעיון. אז ככה ניתקתי את השיחה. אז הוא אמר לי, תקשיבי, את יודעת כמה אני הייתי משלם כדי לקבל שיחה כזאת כרגע? ואת יודעת, זה כזה, זה באמת עשה לי כאילו משהו, את יודעת, יש רגעים שלא חוזרים.
אני שמחה על זה שאני גרה לצידם, ואני נמצאת איתם כל סוף שבוע, שישי, שבת. ואת אוכלת את האוכל שלהם? רגע, כן. אני רוצה להבין, הטלפון שלך מנותק בשבת? הוא דולק, אבל אני לא מדברת, זה רק אין לך שיחות בשבת? זה רק אם יש שיחות דחופות, יודעים להשיג אותי, ואם יש אירועי מקרה חירום, בטח מאז 7 באוקטובר, אבל אני שומרת שבת. הדתייה. לגמרי. הדתייה. אז איך את מחבקת גברים? תשמעי, אגב, ראיתי אותך כמה פעמים מחבקת את קונינסקי, את כבוד ראש עיריית כרמיאל, אז אני שואלת. את אומרת, את לא שומרת נגיעה. אי אפשר בתפקיד. אני אגיד לך, לא, זה לא שאי אפשר, אני יודעת שיש נשים כי אני באה מבית מסורתי, מרוקאי, משני הצדדים. אני גדלתי מגיל צעיר, לזה שככה כל הדודים באים, מחבקים. אצלנו, את יודעת, באמת, זה לא שאני מחבקת אנשים ברמה, את יודעת, ממש לא, זה כזה, את יודעת, אם זה לחיצת יד או איזשהו משהו כזה, את יודעת, מכבד, נחמד. קונינסקי זה כמו האבא, את מבינה? זה לא רק עם קונינסקי, אני מניחה שזה עם עוד אנשי ציבור. אני חייבת להגיד שאנחנו לא, את יודעת, אנחנו לא לוחצים, עוד הפעם, אנחנו משתדלים, זה באמת ברמה חברית, צריך מאוד לשמור על גבולות, גם ברמת, את יודעת, הדברים שאני מקפידה בהם ומשתדלת בהם, ונכון, אני כל הזמן אומרת לעצמי, גם יגישו לך יד, יבוא, יחבקו אותך, לפעמים, את יודעת, אנשים גם באים ואתה מרגיש שזה יותר מדי, ותמיד זה הניואנסים הקטנים האלה. סליחה. תשמעי, אני מאוד משתדלת, אני באמת מאוד משתדלת לכבד, אני יכולה לומר שבאמת אני באה ממקום מאוד מסורתי, מאוד, את יודעת ככה, מצד אחד באמת ציונות דתית, מצד שני, בית, לא ברמה של ליברלי, שמכיל, שמאוד מאוד מחבק. מפזר את האהבה, מפזר את האהבה. את יודעת, תמיד, אני לא לוקחת את זה ברמה האישית למקומות האלה, אני מאוד משתדלת להקפיד, אבל כמו שאומרים, זו עבודת המידות, אין ספק, גם פה. את יודעת, אני שנים לא הלכתי עם כיסוי ראש אחרי שהתחתנתי. לא הסתדר לי, לא הצלחתי להבין. לפעמים אני כן רואה אותך עם כיסוי ראש, ולפעמים לא. לא, אני תמיד הולכת עם סרט כאילו עכשיו, ואת יודעת, זה מרגיש לי יותר בנוח. טלטלים מהממים. אבל אני חייבת, תודה, אני חייבת לומר שבהתחלה, היה לי מאוד קשה עם זה כשהתחתנתי. ניסיתי ככה ב7 ברכות לשים כיסוי ראש כל ערב. ואמרתי לבעלי, תקשיב, זה לא מתאים לבגדים, זה לא מסתדר, גם אז היו כיסויי ראש באמת שנראים נורא. ואמרתי לו, זה נורא קשה לי להתחבר לזה. את שומרת על הנאמנות שבך. במשך שנים, לא הלכתי עם כיסוי ראש אחרי שהתחתנתי. אני זוכרת דווקא שסבתא שלי, שהייתי קרובה אליה מאוד, סבתא רחל, זוכרת עוד בגיל צעיר שאמרתי לה, דיברנו על זה, יצא לנו, אני לא יודעת איזה סיטואציה, והיא אמרה לי, את תהיי כמו דודה מירם, יש לי דודה אחת, שבאמת הייתה הולכת ככה עם שיער בחוץ וכיסוי ראש, אז אמרה לי, אני יודעת שאת תהיי כמו דודה מירם, את לא תכסי את כל הראש. היא ככה הכירה אותי, אני חושבת, את יודעת, את נימי נפשי עוד לפני שאני הכרתי את עצמי מספיק, ובאמת לקח לי זמן עד שהחלטתי לשים איזשהו סממן. ידעת שתהיי פוליטיקאית? שמכסה את הראש כל הזמן, עוד הרבה לפני שנכנסתי לפוליטיקה. האם ידעת שתהיי פוליטיקאית ותגיעי למקום שלך? ידעתי שאני אגיע רחוק, היו לי תמיד שאיפות בחיים. שרה לאיכות הסביבה, זה עצום, זה ענק, זה אחריות לדור הבא והבא, ולנינים שלנו. אני הייתי מדריכת טיולים כשהייתי בחברה להגנת הטבע בצבא. למדת בווינגייט. למדתי בווינגייט. ספורט. גם לשם, תשמעי, הלכתי די לבד. רוב הבנות בציונות הדתית, בתקופה שלי, הלכו ללמוד בגבעת וושינגטון, מי שרצתה ללמוד והיא, מכנס קצר, רצה בג'בלאות. אז לא רצתי מכנס קצר אף פעם. אז עם טייס צמוד. אבל כן, זה אתגר. זה אתגר ללכת ללמוד במקום כזה. אני זוכרת שכשבאתי להתקבל לווינגייט, אז לא הבאתי איתי המלצות מהאולפנה שבה למדתי. כי באמת, הם לא חשבו שזה נכון שאני אלך ללמוד בווינגייט. הם גם אמרו לי את זה אז. היא לא יכולה לרוץ, עם מכנס קצר או עם טייס צמוד. הם אמרו לי, תשמעי, יש מוסדות אחרים יותר מתאימים. אז בגבעת וושינגטון... תמיד הלכת נגד הזרם. לא נגד. פשוט בגבעת וושינגטון לא היה תואר, הייתה תעודת הוראה, ואני רציתי ללמוד תואר במדעי החיים והספורט. והתעסקתי בעולמות הספורט התחרותי מגיל צעיר. רגע, מה זה? תסבירי, אני לא מבינה. רגע, דברי אני הייתי בהתעמלות קרקע ומכשירים. זה אומר שפגאט, בלנסים. נכון, פליק-פלקים, סטרדלים, שושונובות. נכון, ורציתי ללמוד במקום הכי מקצועי. ובאמת, את יודעת, היה לי מאוד קשה לקבל את הלא מהאולפנה, שלא ייתנו לי המלצה, ושאלו אותי, כשבאתי להתראיין בווינגייט, למה אין לי המלצה מ6 שנים של מקום לימודים שבו למדתי? ואמרתי להם חד משמעית, את האמת, שפחות חושבים שמתאים לבחורה דתית כמוני לבוא וללמוד בווינגייט, אלא במקומות אחרים. ואני זוכרת שאמרו לי את זה גם תוך כדי הרעיון בשולחן העגול שהיה שם, שהם יעשו את המקסימום ואת המיטב, כדי שאני אצליח ללמוד במקום הזה. ואני זוכרת שאחד מהם אפילו אמר לי, את תהיי מצטיינת אצלנו.
ואת תלמדי כאן, ואכן הייתי, ולמדתי בווינגייט תואר ראשון, ואחר כך לימודי תואר שני, ובאמת אני יכולה לומר שזו הייתה נקודת מפנה בחיים שלי, ללכת להגיע למקום כזה. הנושא של הספורט, את מכירה את זה, סוזי. אלופים כובשים כל יד. הרבה נחישות, הרבה, את יודעת, בוא נגיד ככה, רוב הפעמים אנחנו נופלים, אבל אנחנו נופלים, יודעים לאסוף את השברים ולקום. אנחנו נצא לפרסומות. כבוד השרה, אנחנו ניתן לך קצת לנשום. אני רוצה לשאול אותך, אם היית מעדיפה את תיק הספורט אחרי... אנחנו נשמח מאוד להיות בתיק התרבות והספורט. אז תחשבי על זה אחרי הפרסומות. הגברת הראשונה, קרן בן חיים, סוזי קונינסקי. הגברת הראשונה. הנשים של ראשי הערים מדברות על הכל. באולפן, קרן בן חיים, סוזי קונינסקי. מה התפקיד הבא שלך? תראי, אני מאוד אוהבת את עולמות התרבות והספורט, כמו שאת יודעת, כי אני באה מעולמות הספורט, אבל אני מאוד אוהבת גם את עולמות הבריאות, כי הגעתי מעולמות הבריאות, ובממשלה הקודמת אני דרשתי להפריד את ועדת הבריאות, העבודה והרווחה, לוועדת בריאות ולוועדת עבודה ורווחה בלבד. חשבתי שגם לאור מצב החירום שהיה עם הקורונה, וגם בגלל שאני מכירה את עולמות הבריאות, אני חשבתי שבאמת מתאים שתהיה ועדה סטטוטורית עצמאית בכנסת ישראל, שתתעסק בבריאות. אני באתי מעולמות הבריאות, ואני יודעת כמה כל משפחה, כל בן אדם בסוף מתמודד עם המציאות הזו, מה לעשות? אנחנו זקוקים לזה. איך ראש הממשלה לא נתן לה להיות שרת הבריאות, אני לא מבינה. זה היום יום שלנו, ואני חושבת שהצלחתי לעשות שם הרבה טוב, כי אני גם מכירה ובאה מתוך המערכת, ואני באמת אוהבת את המערכת הזו, שיש בה הרבה חסד וחמלה, ולכן אני חושבת שגם תיק הבריאות אני אשמח מאוד להיות בו. השרה לאיכות הסביבה, מה ההישגים שלך? אוי, 3 שנים אתה לכיסא, עובדת מהר בבוקר עד מצאת החמה, צאת הנשמה, מה ההישגים? תראי, כשהגעתי למשרד להגנת הסביבה, היו הרבה שהשתתפו בצערי ואמרו לי, וואי, איזה משרד קשה זה, בירוקרטי, רגולטורי, קשה לקדם שם דברים, נמצא בכל ועדות התכנון של מדינת ישראל, ובאמת לרוב אומר מה אי אפשר לעשות ולא מה כן אפשר לעשות. הרבה השתתפו בצערי, ואני חייבת לומר שכשנכנסתי למשרד, הסתכלתי איך לוקחים את המשרד הזה ומהווים ביחד, מייצרים מנוע צמיחה כלכלי חברתי למדינת ישראל. בשלב הראשון פיטרת את כולם. לא, דווקא לא פיטרתי את כולם. את רובם. לא, ממש לא, ממש לא, הפוך. קידמנו את כל, את יודעת, היועצת המשפטית של המשרד, מה לעשות, סיימה, יצאה לפנסיה, אז היא הלכה. היו הרבה לא הרבה, אבל הייתה אחת שולי, שדווקא חוזרת עכשיו, נסעה לשנתיים ל-OECD. היו לנו עוד 2 שנסעו ל-OECD ומתעדדים לחזור. ולכן באמת... דיבור על איזשהו גל פיטורים לאחרונה, דווקא אנחנו, מנכ"לים ובכירים. אנחנו לא יכולים לפטר אנשים. מאוד קשה, אם אתם מכירות את נציבות שירות המדינה. הם יכולים הכל. אי אפשר לפטר אנשים בצורה כזאת. אנשים מתפטרים. דווקא לא היו לנו אנשים שהתפטרו, היו לנו אנשים שהלכו, שודרגו, ודווקא חלקם חוזרים עכשיו, הם הלכו ל-OECD לשנתיים, וחוזרים עכשיו, וגם היה לנו אנשים שבאמת סיימו את התפקיד שלהם, סמנכ"ל אסטרטגיה שכבר יצא לגמלאות, וגם היועצת המשפטית, ויצא שיכלנו להכניס, והסמנכ"ל אכיפה של המשרד, ויצא שבאמת היו הרבה מינויים חדשים שהיה ניתן לעשות. נכנסת לתפקיד, מה עשית? ועשינו מינויים באמת מאוד ראויים, וקידמנו אנשים, אנשי מקצוע, באמת שהיו אפילו, את יודעת, ככה מנהלי מחלקות הרבה שנים. כבוד השרה, מה עשית? אני יכולה לומר לך, רגע, התחלתי עם שאלה ולא סימה, מה ההישג שאת הכי גאה בו? תראי, אני מאוד גאה, נגיד, אתמול העברנו בקריאה שנייה ושלישית את חוק פסולת בניין בוועדת הפנים והגנת הסביבה של הכנסת. כשנכנסתי למשרד, הצבתי את זה כיעד. זה יעד ששרים לפניי הציבו אותו ולא הצליחו לקדם אותו. השר אלקין, שהיה שר להגנת הסביבה, כשהוא נכנס כחבר כנסת, ביקש ממני להצמיד חקיקה פרטית שלו לזה. הוא אמר, תשמעי, זה היה החלום שלי כשהייתי שר. המנכ"ל שלי בתחילת הדרך, גיא סמט, שהוא שותף, חבר עד היום, אמר לי, עידית, תשמעי, אם תקחי את זה ותצליחי להביא את זה עד הסוף, וככה חגגנו אתמול בטלפון דקות ארוכות, זה תהיה הצלחה. זה אמון על כל הסדרת האכיפה הפיראטית הבלתי חוקית של השלכת הפסולת הפיראטית הבלתי חוקית בשטחים הפתוחים, מזהם אוויר, קרקע ומים, ומה אנחנו מכירים שבסוף ערימות הפסולת האלה נשרפות, ויש מלא שריפות פיראטיות, אתם מכירות את זה מהאזורים שלכם כאן, מגדל העמק התמודדה עם זה בצורה מטורפת, מהאזורים שהגיעו בנחל ליד וטיפלנו שם, גם אצלכם, עשינו כנס מיוחד עם ראשי הערים שלכם, וגם ביהודה ושומרון, הפסולת הזו בסוף במסעיות עוברת ליהודה ושומרון, ושם נשרפת, ויש שריפות פסולת. מעבר לזה, רגע, לא מעבר לזה, הסדרנו את חוק קרינה מייננת, הסדרנו את חוק האסבסט. העברנו חוק של רישוי משולב, לקחת את כל הרישיונות שמקבלים בתחום של הגנת הסביבה, היתר הזרמה לנחל, היתר הזרמה לים, פלטות לאוויר וכדומה, במקום שזה יהיה רישיונות שונים, לזמנים שונים,
באורכי זמן שונים, הסדרנו את הכל לחוק רישוי משולב שמוריד בירוקרטיה, רגולציה, מתעשייה, מעסקים, וזה 170 מיליון שקלים, באמת הסדרה ענקית שמורידה בירוקרטיה ורגולציה. ואחד הדברים שאני מאוד גאה בהם גם, שהבאתי למהפכה בשוק הפסולת בישראל. למה? כי עד עכשיו, כשאני נכנסתי למשרד, ראיתי שמטמינים פסולת, 80% מהפסולת בישראל מוטמנת. איפה המטמנות נמצאות? בעיקר בפחי הזבל הגדולים, במטמנות הגדולות בדרום. משאיות נוסעות את כל כבישי ישראל כדי להטמין בדרום, גם עומדות שעות באתרי ההטמנה. ובסוף זה מזהם אוויר, קרקע ומים. רגע, במקום שבכל העולם, במדינות המפותחות של ה-OECD, הזבל, הפסולת הפכה למשאב. והכנסתי את הנושא של מתקני קצה לטיפול בפסולת. הלכנו, למדנו מהעולם, הבאנו מתקני השבה, מתקני עיכול אנאירובי, שלוקחים פסולת, עושים תהליך של השבה, שריפה, ומייצרים אנרגיה, חשמל וחום. רגע, כבוד השרה, קרן לא יכולה לטפק, קרן, מה? מה מפריע? קודם כל, אנחנו עכשיו, מה שמעניין עכשיו, אנחנו לפני בחירות. נכון. אז באמת, ככה אני מניחה שאתם עושים המון עבודת פריימריס לקראת הבחירות. מה את חושבת על שיטת הבחירות של הפריימריס? תראי, בסופו של דבר, הליכוד היא מפלגה דמוקרטית. בסוף אבל צריך לבוא גם לאנשי הליכוד ובכלל לבוחרים עם עשייה. ועם הישגים. אני יכולה לומר לך... שאלה אם השיטה הזאת היא לא בוחרת אנשים לפי עשייה וניסיון או כישורים, אלא לפי... תראי, השיטות האחרות שנהוגות היום זה שבאמת ראש מפלגה או ראשי מפלגות בוחרים לעצמם את כל הרשימה. אני יכולה להגיד לך שבסופו של דבר, אני מאוד אוהבת את הדמוקרטיה שבמפלגות. אני חושבת שכשהבעלים שלכם הם ראשי ערים, והם צריכים לתת בסוף דין לאזרחים שלהם. מה היה? ובמה עזרו להם או לא עזרו להם. בוודאי. וזה לא רק הם, זה כל ראשי הערים במדינת ישראל. ואת יכולה לראות שדפנה משוהם, עזרנו לה בנושא של הזיהום אוויר והשריפות הפיראטיות הבלתי חוקיות מיהודה ושומרון. אז רגע, ככה גילוי נאות, כבוד השרה, אני רוצה לספר לקרן שהיא לא יודעת. זה לכל הראשי הערים, זה לאו דווקא בליכוד. אני 3 ימים לא ישנה, מהרגע ששמעתי שכבוד השרה מגיעה, אמרתי, אני צריכה לחפש משהו טוב. הרמתי טלפון לכל החבר... מה מצאתי? רגע. צלצלתי כמעט לכל ראשי הערים שאני מכירה, והם חברים. צלצלתי לכמה ראשי מועצות באזור שלנו, ואני אומרת להם, כבוד השרה סילמן מגיעה, אני חייבת צהוב, ירוק, תנו לי בשר, מה היא עשתה? אני רוצה דברים רעים. וככה, את יודעת, אני עם הפנקס שלי, תשמעי, זה היה פשוט נורא. אפילו לקונינסקי לא היה משהו רע להגיד, וקונינסקי בדרך כלל אומר זה וזה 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 וזה. אז בוא נשאל את כבוד השרה, באזור הצפון מאוד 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 מעריכים אותה. מה עשית? איזה מהפכה עשית באזור הצפון? זה יפה שאתם שואלות, כי לא מזמן קיבלנו מערוצי התקשורת, מערוץ 12 וכדומה, שרים שלא היו בצפון ולא עשו בצפון. אז אני יכולה להגיד לכם שמהפכת הפסולת שחוללנו במשרד, הבאנו אותה גם לצפון, ואנחנו פותחים אתרי מיון, ואנחנו עם אתרים לטיפול בפסולת בצפון, ועם מתקני השבה שעתידים לקום גם בצפון, זה ישנה. העברת להם מסעיות ניקוי. נכון. הצפון נראה הרבה יותר נקי. איך אצלכם? בעזרת השם מחר תעלה החלטת ממשלה על 7 ערי ליבה בצפון, שגם שם המשרד להגנת הסביבה נכנס בצורה עמוקה, כרמיאל בליבה. זה מה שחשוב. אבל גם במגדל העמק עשינו מהפכה בתחומי רעש, בתחומי הפסולת, בתחומי הזיהום אוויר, מאזורי תעשייה שלהם, גם ממקומות שבאמת היו נטל והפכו להיות נכס לעיר. אני יכולה לומר לך שאנחנו משקיעים ברמה של עיר לכל ראשי הערים. מה את חושבת על כרמיאל? אני חושבת שכרמיאל היא עיר שמתמודדת היום, באמת היא עיר לוויין, עיר ליבה, שמתמודדת באזור מאוד מאוד מאתגר. אזור גם צריך לומר מעורב. האתגר של הגליל היום הוא אתגר מאוד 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 גדול, כל האזור של הגליל. כמה השקעת בגליל? השקענו הרבה בגליל, אנחנו מביאים גם בהחלטת הממשלה הרבה משאבים, יש לנו גם את האשכולות, אשכולות של משרד הפנים שעובדים בכל הצפון, ואנחנו מושקעים הרבה ביחד עם האשכולות בתוכניות אזוריות, באמת למניעת שריפות פסולת, לאכיפה סביבתית גדולה יותר. נכון, אין ריח בזמן האחרון. צריך לומר, להקמת יישובים חדשים, ביחד עם רשות הטבע והגנים, היום אנחנו מדברות ומתקיים כנס של נחל ציפורי, של רשות נחל קישון, נחל ציפורי, אחד הנחלים היפים ביותר בצפון, שבאמת עובר בכל כך הרבה רשויות בשלטון המקומי והאזורי. לנחס לעצמנו בית שערים,
האתר של ציפורי, המקומות היפים של ארץ ישראל, של רשות הטבע והגנים. אגב, גם ברשות הטבע והגנים, הבאנו החלטת ממשלה של סבסטיה, ממלכת ישראל בשומרון. הבאנו את האוג'ה, נחל איתיו, לידיים ישראליות, ועשו שם עבודה ענקית. כבוד השרה, את חושבת שבצפון אוהבים אותך יותר מהמרכז? אני חושבת או מעריכים אותך יותר? לא, לאו דווקא בצפון, אולי בפריפריה, באופן כללי. אני חושבת שבסוף יודעים לזהות עבודה קשה. אני יכולה לומר שמשך 4 שנים במשרד, עם יד על הלב לגמרי, ובכנות הכי גדולה, עשיתי את המקסימום שאני יכולה, כדי לסייע, כדי לעזור, כדי להיות שם, בשביל ראשי הערים, בשביל התושבים. תמיד אפשר יותר, אבל השתדלתי. התקשורת היום עוינת כלפייך? אני יכולה לומר לך היא לא עוינת, היא פשוט מעבירה. הבוקר דיברתי עם כתב של ישראל היום, ואמרתי לו, בכלל באתי לדבר איתו על מטמנה של תל עדשים פה, שהיום הוצאנו לה צו מנהלי, בגלל שזיהינו בבדיקות מחמירות, שיש שם חריגות גדולות של מזהמים. וישבתי עם התושבים של תל עדשים, הגעתי להם אגב 6 בבוקר לפני איזה חודשיים, כדי לשבת איתם בעגלת קפה שנקראת הישראלית, בעמק, ולעשות איתם סיור ביחד ביום שישי, כדי לראות ממה הם סובלים. ואני יכולה לומר לך שבכלל התקשרתי כדי לשלוח לכתב חומרים על זה, כי זה מה שאני יודעת שעניין אותו, ונתתי לו איזשהו שפו על הכתבה של אתמול, אז הוא ישר שאל אותי, את מתקשרת לגבי הכתבה של אתמול שלא שמו אותך בכותרות, וזה תאמיני לי שאני שלחתי את זה לאורחים, אבל כנראה הם הורידו. אמרתי לו, ממש לא. אני כבר לא מדברת על זה, אין לי שום ציפיות מהתקשורת, על זה שהעבירו את חוק פסולת בניין, ואני מכירה שאתם לא תקנו קרדיט ולא תרשמו שום דבר לשר, וזה בסדר גמור, אני לגמרי התרגלתי. זה לא בסדר. תראי, אני כבר התרגלתי, אני בסוף לא, אין לי ציפיות מהתקשורת, אני ביום שהפלתי את ממשלת השינוי, אני ידעתי שיפתחו עליי שערים. מתי יסלחו לך? והתקשורת לא סולחת לי על זה, מתי יסלחו לך? אני לא צריכה שיסלחו לי, אני גאה מאוד במה שעשיתי. לא, אבל חצי מהעם מאוכזב, כבוד השרה. אני יכולה להגיד לך שאני מצטערת בפני כל הממורמרים. שהמעשה הזה היה בגידה או מעשה אמיץ? זה מעשה אמיץ לחלוטין. כשאנחנו נכנסנו לתוך ממשלה, ואמרנו שאנחנו נכנסים עם קווים מאוד מאוד ברורים, ואנחנו נשמור על ערכי הימין. אני גם באחד הרעיונות הגדולים אמרתי, שאם הממשלה הזאת לא תשמור על ערכי הימין, ועל קווי היסוד, היא תקרוס. בסוף, אנחנו לא עלי תאנה ימני. הסוגיה של החמץ, זה מה ששבר. לא, זה לא מה ששבר. או שזה כבר התבשל אצלנו? אני יכולה לומר לך שהיו שורה של דברים, וגם נתתי על זה רעיונות אז. בסופו של דבר זה היה, את יודעת, כל פעם לקחו את הקו האדום וסרטטו אותו עוד קצת שמאלה, בהרבה נושאים. אם זה נושאים של ביטחון, אם זה נושאים של דת ומדינה, אם זה נושאים של יהודה ושומרון. הרי ההקפאה הגדולה ביותר הייתה בממשלה ההיא, והבנייה הגדולה ביותר על שטחי C של ערביי יהודה ושומרון. ועצם העובדה שרצו לרצות כל הזמן, הרי לא יכולנו לנטוע עצים בנגב, בוא נגיד את האמת. היינו צריכים לבטל חקיקה בגלל מנסור עבאס, מדינת ישראל לא יכלה לנטוע עצים בנגב. מדינת ישראל באותו זמן הייתה צריכה להמתין למוצא פיה של מועצת השורה, שהיא תדבר על הר הבית, אם הם מסכימים או לא מסכימים. ואתה תופס את הראש, אני תופסת את הראש, ואני שואלת את עצמי, האם במדינה ריבונית, אמונית, לאומית, ציונית, שהרוב פה הוא לא באירוע הזה בכלל, האם זה מה שמוביל אותנו וזה מה שמוליך אותנו? ואני עשיתי שיחות עם האנשים האלה, והבנתי בדיוק איפה הם יושבים, הבנתי בדיוק מה המטרה של מנסור עבאס. כשאנחנו אומרים, לשנה הבאה בירושלים הבנויה, את יודעת מה הבעיה? שגם הוא אומר את זה. וזה הבעיה שלי, כי בסוף אנחנו יודעים שלנו יש מקום אחד להיות בו, ולנו יש מדינה אחת ואין בלתה, והזהות היהודית את יודעת, המסורת שלנו והדמוקרטית של מדינת ישראל, היא לא ניתנת בסימן שאלה או בספק. וכשמגיע ניצן הורוביץ, שהוא שר בריאות במדינת ישראל, ואומר לי, על תפסי מד"א יהיה כתוב הורה 1 והורה 2, ואני אומרת לו, תקשיב, זה מפריע לבני הישיבות, שים הורה 1 והורה 2, ושים גם אבא ואמא. והוא אומר לי, לא יקרה. יש כאן רצון לשים אצבע בעין. יש כאן רצון לבוא ולהגיד, אני יודע, שאין כזה דבר שיעבור חוק חמץ במדינת ישראל, כי רוב העם פה והכנסת היא מסורתית, זה אין לי רוב לדבר כזה, אז אני אעביר את זה בחוזר מנכ"ל. תגיד לי, אתה ניצן הורוביץ, מה האירוע שלך לתקוע אצבע בעין בעולמות של בריאות, ששם כולם דרים בכפיפה אחת, וחיים בשלום האחד עם השני בתוך בתי החולים, זה אולי המקום, את יודעת, שהמיקרוקוסמוס הישראלי מגיע שם לידי ביטוי בצורה הטובה ביותר. ואז אני קלטתי שזו לא שאלה של באמת טוב משותף, זו שאלה של המקום שממנו הם באו ואליו הם הולכים אותנו. ואני אומרת לך,
שאם הממשלה הזו הייתה נשארת, וה7 באוקטובר היה קורה בממשלת בנט-לפיד, הייתה כאן קריסה מוחלטת של מדינת ישראל באותו יום. אני מרגישה שהצלתי את מדינת ישראל. מה את חושבת על האיחוד החוזר? אני חושבת שהוא לא מביא מנדטים, גם הסקרים מראים את זה. אני אגיד לך משהו, אתה לא יכול להתחיל במנכ"ל מועצת יש"ע, ולסיים עמוק בתוך השמאל, ולהביא רשימה, תקשיבי, זה לא, אני לא יודעת להגיד מה הוא היום, אבל אני יודעת להגיד מה הוא לא. וזה בן אדם שאין לו מצפן ואין לו גם מצפון. אין לו עמוד שדרה. את יודעת, אני באתי והתנצלתי בפני הבוחרים שלי, בפני אזרחי מדינת ישראל, אמרתי להם, תקשיבו, הממשלה הזאת לא מקיימת את מה שהיא אמורה לקיים. היא לא עומדת בהבטחות הבוחר שלה, ולכן אני באה ומתנצלת ומפרקת את הממשלה הזאת. כבוד השרה הייתה תמיד ימנית, הוא עדיין לא נאמנה לה, הייתה ביביסטית, נשארה ביביסטית. הוא לא ביקש סליחה מהבוחרים שלו. מה התעצבנו עלינו? שברעיונות שלנו, וגם כשבעלי עלה להתראיין, שהוא אמר, ברור, זאת אומרת, ראש הממשלה, בנימין נתניהו לשעבר, שאז הוא לא היה ראש ממשלה, זה בן אדם שאנחנו אוהבים אותו. ברור. זה בן אדם שאנחנו מעריצים אותו. עצם העובדה שבאנו וישבנו בממשלה מסוימת, זה לא אומר שמחקנו את העולמות האידיאולוגיים שלנו. הפוך, נלחמתי כל העת כדי לשמור על הקווים הימניים, וכשידעתי שאני לא מסוגלת יותר, כשידעתי שרוצים לקנות את החרדים, כשידעתי שרוצים לשמוט את הקרקע תחתנו, לא הייתה לי ברירה, ידעתי שאני חייבת לבוא ולפרק את הממשלה, ידעתי שיהיה לזה גם מחיר כבד, אבל אני גאה בזה, אני גאה שעשיתי את המהלכים האלה, אני חושבת שהצלתי את מדינת ישראל, אני שיניתי את המפה הפוליטית של מדינת ישראל, אני את שלי מרגישה שעשיתי לגמרי, ואני יכולה לומר שאני באה מבית דתי, אידיאולוגי, ערכי, אני צריכה לקום בבוקר, להסתכל לילדים שלי בעיניים, להסתכל לעצמי במראה, ולדעת שעשיתי את הדבר הנכון למדינת ישראל, ומי שלא טוב לו, יום טוב לו, הוא גם לא יהיה פה. אני גם אמרתי, מרץ על מה שהם עשו, והמלחמה שלהם בזהות היהודית והדמוקרטית, הם לא יהיו בכנסת, והם באמת לא נכנסו. אני חייבת לשאול משהו. אני ראיתי ראיון של בנט לאחרונה. כן. הוא אמר, ודיברו עלייך, והוא אמר שהכשל הכי גדול שלו... שהוא לא צריך לשמור עליי. כן, שהוא לא תחזק אותך. אני יכולה לומר לך שצריך לתחזק... הוא לא נתן לך את תשומת לב שאת צריכה, וגם כשהוא ראה כשאת קצת מתנדנדת, הוא, אתה יודעת, הוא לקח אותך כמובן מאליו, ולא, הוא אמר, הייתי צריך ללכת אליה הביתה, לרחובות, עם הפמליה, לדבר איתה, עם בעלה. ברור. הוא אמר, למדתי שני דברים. אחד, זה לא לקחת אנשים כמו שיקלי וסילמן. זאת אומרת, אנשים שיש להם אידיאולוגיה, לא מתאימים למפלגה שלי, אני צריך יסמנים. ואתם יודעות, זה כמו לגדל חסה במנותק מהשורשים על מים. ובסוף מה שמנותק מהשורשים ואין לו שורשים, אז הוא עף ברוח. ואנחנו לא אנשים שעפים ברוח, יש לנו שורשים עמוקים, וכשאנחנו רוצים לצמוח למעלה, אנחנו צומחים רק מתוך השורשים שמהם גדלנו. מחויבות למדינת ישראל. ודבר נוסף, הוא גם אמר, למדתי לא להבטיח הבטחות. ובן אדם שאומר, אפילו לילדים שלי, הוא אמר, בן אדם שאומר, למדתי לא להבטיח הבטחות אפילו לילדים שלי, זה בן אדם שיש לי בעיה איתו. זה בן אדם שגם לא רוצה להבטיח הבטחות בעתיד. זה בן אדם שבא ואומר, את יודעת, ראיתי אותו לא מזמן, בא ומדבר על שיקלי, ופותח בטלפון שלו, כאילו זה משהו ששיקלי שלח לו איזושהי הקלטה על מנסור עבאס, וזה בכלל מתוך איזשהו רעיון שהוא נתן. עם מי? עם בנט. היום אין לי יחסים עם נפתלי בנט. קודם כל אני לא רואה אותו, אני עובדת. את לא רואה אותו אני יכולה לומר לך אבל שגם השמאל היום, שמסתכל על נפתלי בנט, מבין שהעקיצה הבאה תהיה על חשבונם. ולכן הוא... עם מי לא תשתי קפה לעולם? אני אשתה קפה עם כולם. אני מאמינה שלא עם מחבים. בערב שישי כשאת יושבת עם המשפחה. ולא עם אנשים כאלה, אבל... בערב שישי, כבוד השרה, שיושבת עם המשפחה שלה. בוא נגיד ככה, עם ישראל מוזמן באהבה לקפה. אני שואלת שאלה. כשאת יושבת עם אמא ואבא ועם כל הילדים, והדודים וכולם, ואמא שלך אומרת, יא ביטני, די כבר. איך אומרים במרוקאית? יא בינתי? אמרתי בסדר? אני לא דוברת שפה טוב. למרות שאני מרוקאית. תעזבי את כל הרפש הזה, די. האמת שהיא אומרת את זה. היא אומרת את זה לא פעם ולא פעמיים. היא אומרת לי, תקשיב, עידית. די. מה רע לך? בואי, כאילו, חופש, קצת חול, עם הילדים, איתי. זה מגיע לך. גם זה יגיע. אבל אני יכולה לומר לך שאני מרגישה מאוד מסופקת, באמת. גם כשאתם שואלות על המשרד, לקחנו משרד ממקום מסוים, הבאתי אותו למקום אחר, עם הרבה הישגים אחרי 4 שנים. אני יודעת לרשום את רשימת ההישגים שלי במשרד להגנת הסביבה. אני יודעת להגיד שהעברנו את הספארי ברמת גן לפארק אריאל שרון, והפכנו את זה עכשיו למנוע צמיחה כלכלי למדינת ישראל. אני יודעת מה אנחנו עושים
בכל אגף, אני מעורבת לפרטי פרטים בנושאים הכי מקצועיים של המשרד, ואני גאה בזה. אנחנו דאגנו שלא יהיה חירייה 2 בצפון בעברון, אגב, ביחד עם ראשי הרשויות, ביחד עם הבעלים שלכם. יודעים? ודאגנו לשיפוי לרשויות כדי שלא נעלה לגובה ונייצר הר של פסולת. אנחנו דואגים לסביבה, לבריאות. עכשיו סיימנו פרויקט גדול בניקוי קרקעות הגליל, פרויקט של 400 מיליון שקלים, כדי להחזיר את הטבע לציבור, כדי להחזיר את החופים, כדי לאפשר בנייה, כדי לאפשר בריאות ואיכות חיים לתושבים. עשינו את מהפכת הרעש בכבישים על כל האופנועים אני שמעתי איכות חיים, אז מה קורה בטבריה? מה כבוד השרה עשתה בטבריה? טבריה, אנחנו באמת בהחלטת הממשלה שתבוא מחר, אנחנו גם מקדמים איתם מנוע צמיחה של אתרים לטיפול בפסולת, באתר טליה ובאזורים השונים. אנחנו מקדמים איתם את הנושא של החופים, יש איגוד ערים של סובב כנרת, יש שם ראש עיר מקסים, יוסי נאווה, שעושה עבודה טובה, הוא עכשיו מונה להיות גם יו"ר איגוד הערים שם, ואני יכולה לומר לכם שזה עיר מאוד מאוד מאתגרת, אבל עיר שיש לה משאב טבע אדיר, שנקרא הכנרת, שצריך למנף אותו ולנצל אותו. ודווקא עשינו הרבה דברים, וגם הנושא של החופים, שאנחנו עכשיו הולכים, את יודעת, החופים, הפרויקט של חוף נקי היה תמיד רק לחופי הים התיכון, ועכשיו אנחנו באמת נותנים דירקטיבה לבוא ולהעביר את זה גם לכיוון ים המלח וגם לכיוון הכנרת. אנחנו רוצים לשמור על משאבי הטבע שלנו. אנחנו באמת סיימנו במשרד להגנת הסביבה עכשיו פרויקט אדיר של, בוא נגיד ככה, היוועצות רצינית עם גורמי מקצוע בתחום של המובל הימי שיביא מים לים המלח וישמור על המפלס של ים המלח. כבוד השרה, את פוליטיקאית, ממולחת, שנונה, מקשיבה, וגם יפה. אני רוצה דווקא לנסות להכשיל אותה. מה את אומרת, קרן? לא ייתכן שהכל טוב, כל ראשי הערים וראשי המועצות. לא הכל טוב, שאלת על קפה, אמרתי, כל עם ישראל מוזמן לקפה, אנחנו אוהבים את כולם בקפה. לפני השאלות, אני רוצה שאלה אחת. היום כל הפוליטיקה הולכת לרשתות החברתיות, סרטוני טיקטוקים וזה. איך את עם זה? אפילו כל השרים כבר עברו לסרטונים. אנחנו גם נמצאים שם ברשתות. כן. אנחנו, בטח זה דרך תקשורת מדהימה, להעביר את המסרים שלנו. מצלמת מצוין. ואת העשייה שלנו לציבור, ואני אוהבת את זה. גם טרנדים כאילו, סרטונים כאלה, לא בהכרח תשמעי, אני אגיד לך את האמת, אני עוקבת אחרי יאקי, והוא עושה את זה מעולה, ואני גם פרגנתי לו לא פעם על הדברים האלה, אחלה. תשמעי, היום זה הדרך לתקשר עם הציבור. אני אגיד במשפט אחד, אני חושבת שהשרה היחידה, היא וקטי שטרית, שמכירות את כל ראשי הערים וכל ראשי המועצות, בעל פה, מה, הם חולמות בלילה? מה, הכי משעורי בית? זה אני אומרת, אנחנו עוברים אחד ודואגים שכולם יהיו מרוצים. קדימה, לשאלות. את שאלה ואני שאלה. כבוד השרה, כן ולא, בלי להעריך. טוב, את עונה בכן או לא. האם היה לך רגע של חרטה מהפרישה של ממשלת בנט? לא. בעלך הוא המוח שעומד מאחורייך? הוא אהבת חיי. אנחנו אמרנו כן ולא. יש שרים בממשלה שהיית מחליפה? לא. האם הציבור במדינת ישראל ממחזר נכון יותר וטוב יותר מה שנכנס לשלטון? לתפקיד? אני מקווה, יש לנו עוד דרך. האם בעוד 10 שנים הציבור יזכור את עידית סילמן? ברור. אני אומרת לך שכן. ביבי נתניהו ראש הממשלה הבא? כן, בוודאות. הפוליטיקה אכזרית? כן, אבל את יודעת, צריך לקחת את זה בפרופורציות, צריך בעיקר להיות נאמנים לעצמך. ברגע שאתה נאמן לעצמך, אז את יודעת, אפשר לחיות עם זה בשלום. כן, קרן. נשים בפוליטיקה נמדדות אחרת מגברים? כן. מה שנכנס לתפקיד, עשית טוב יותר למדינת ישראל? בהחלט. לפעמים בא לך להיות אנונימית? לא. וואלה? כן. טוב לי מה ומי שאני. כמה פעמים בכית השנה? ביום של הגיוס של הבן שלי. האמת שאני חושבת שזה... שם היית אגב? הייתי. באמת תודה. את יודעת... באמת תודה שהיא הייתה. זה הדהים אותי, כי כל השנים מדברים על ישיבות ההסדר וכדומה, והבן שלי למד בישיבת ההסדר בסדרות, והיה שם גם באירועי 7 באוקטובר, ועברנו איתו דרך מאוד מאוד ארוכה, באמת ראיתי איך ישיבת ההסדר מעצבת את הבן שלי, כן, זה ישר בועד. מדברים על הילדים, על הצבא, כשהגעתי איתו לבקו"ם, ביחד עם כל החברים שלו, וכולם באים עם רוח גדולה, לא כאילו בוא ניפרד מהאמא, בוא זה, בשירה,
את יודעת, לפתוח פי בשמחה. אני מכירה את החבר'ה, אני מכירה. כאילו, את יודעת, בהודעה לבורא עולם, שנתן לנו מדינה, נתן לנו ריבונות, נתן לנו לשרת בצבא ההגנה לישראל. אני התפרקתי באותו רגע. אני אמרתי לבעלי, תקשיב, אני כבר לא מחזיקה את זה, ולא בכיתי הרבה זמן, לא ירדו לי דמעות, ושם, כשראיתי את הבן שלי, את החבר'ה שלו, שבאים ואומרים, אנחנו לוקחים אחריות על המדינה הזו. אנחנו נעשה את הכי טוב שלנו, ואתם בידיים הכי בטוחות, אבל בשמחת עולם, בשמחת עולם, בתחושה של שמחה, בתחושה של גאווה, בלהגיד לנו, וראיתי שם את החבר'ה של ישיבות ההסדר, את הרבנים, עומדים בכניסה ומקבלים אותם, בחיבוק גדול עם אהבה. אמרתי, את יודעת מה? זו דרך נכונה. איזושהי דרך שאת יודעת, שיבחר בה האדם, תמיד אנחנו אומרים, איזושהי תפארת לעושיה ותפארת לו מן האדם. את יודעת, היה לי רגע של גאווה מאוד גדולה, ורגע של אחריות וחובה מאוד גדולה, להמשיך לדאוג למפעלים האדירים האלה, הציוניים האלה, של גרעיני ההתיישבות, של ישיבות ההסדר, של המכינות הקדם צבאיות, של הנוער שלנו, שיש לנו חובה לטפח אותו ולנטוע בו את הערכים האלה, מערכת החינוך, שאנחנו חייבים לה ולמורים שלנו הרבה, הילדים שלנו נמצאים שם רוב שעות היום, הם לא איתנו. צריך שיהיו שם האנשים הטובים ביותר, וצריך שאנחנו נילחם עבורם על המשכורת הטובה ביותר, על התנאים הטובים ביותר, כי הם אלה שמצמיחים לנו את הדור הבא. שאלה אחרונה ומתבקשת, הפסקת האש, בעד או נגד? אני בכללי נגד הפסקות אש, אני גם לא חושבת שיש כרגע הפסקת אש. את יודעת, אפשר לומר כמו בכיתה, הפסקה פעילה. בסוף, יש לנו צבא שנלחם שם, ונלחם שם בכל הכוח. ויש לנו את ביבי נתניהו שיודע בדיוק מתי, איך, למה וכמה. קוטש את לבנון, קוטש את כוח רדואן שכבר לא נמצא שם על הגבולות, פוגע גם בדחיה, בביירות, מתי שצריך. יש לנו ראש ממשלה, תשמעי, אתמול הייתי במשפט שלו, ואני יכולה לומר לך, שפעם אחר פעם, כל פעם כשאני מגיעה לשם לבית המשפט, את באמת חושכות, זה אירוע מטורף. בסוף את רואה ראש ממשלה שלא ישן כל הלילה, שנמצא בדיונים ביטחוניים, שמנהל מערכה בחזיתות רבות, ויש שם שופטים שעומדים ושואלים אותו על הפרסום שקיבל הכלב שלו לפני עשור, או יותר מעשור. ויש כאן ניתוק מוחלט. מעליב מאוד. יש כאן הזיה. גם היה רגע לא נעים עם השופטת שקרא לעמית חדד, הייתי שם כשהיא קראה לו חצוף, ואני יכולה לומר לך שזה לא היה מגיע לו, ועמית חדד עושה עבודה מדהימה, ולעמוד שם יום יום, ואתת לענות על שאלות כל כך מיותרות. אני רק מאוד מאוד מקווה שהנשיא הרצוג ייתן את החנינה וכמה שיותר מהר, כי זה לא בשביל ראש הממשלה, זה בשבילנו, אזרחי מדינת ישראל. אנחנו מתפללות לא ואנחנו מתפללים, ואת צודקת לגמרי. מנהיג גדול כמו בנימין נתניהו, לא היה כמותו בדורות האחרונים, ואני לא רואה כרגע מי יכול להיכנס לנעליים הגדולות האלה שלו, ויש לנו חובה לשמור על אזרחי מדינת ישראל, ודבר נוסף, אני מקווה שביום מן הימים, גם השופטים וגם החוקרים, הם אלה שיצטרכו לתת את הדין, על עינוי הדין הגדול הזה, ואת יודעת על מה שקורה כאן במדינת ישראל. אנחנו, את בטח יודעת שאנחנו עורכות דין, אנחנו יודעות בדיוק, זה משפט שלא צריך להתנהל, אנחנו יודעים שאין כלום ושום דבר, אבל לתפור אותי כל כך קל, לוקחים חוט ומחט, ואופטרה. תסתכלו מה קורה כאן עם היועמ"שית, עם סיפורי הפצ"רית, הרי יש כאן אירוע גדול של מעשה סדום שלא היה, שדיברה על מעשה סדום שלא קרה, ועלילת דם לגמרי, כנגד חיילים שלנו. יש לך אפשרות להצביע בעד או נגד היועמ"שית, מה את מצביעה? שאלה רטורית, נו, באמת. לא יועמ"שית מפוטרת, והייתה צריכה ללכת מזה. אנחנו בדרך כלל סוגרות את התוכנית, אנחנו ניתן לך כבוד השרה לסיים ולהגיד את המילה האחרונה, צאי לדרך. אבל במשפט כזה, כי אנחנו כבר... אנחנו הרגנו, יכולות לישון עם השרה. אז אני חושבת שהמשפט הכי טוב שאנחנו, כעם ישראל, כאזרחי מדינת ישראל, אחרי שנים שבהם באמת העם היהודי היה בגלות, וברוך השם יש לנו מדינה, ויש לנו צבא, וזה לא מובן לי מאליו, ואנחנו בונים בהתיישבות מה שלא עשינו עשורים. אז נגיד מזמור לתודה. אמן, אמן. קודם כל נגיד לך תודה על שיחה פתוחה ומעניינת, ואנחנו מאחלות לך הצלחה. תודה רבה. היא תוביל את הרשימה בנשים, אין לי בכלל ספק. ותמשיכי לפעול מתוך תחושה של שליחות ואחריות, ולהיות נאמנה לעקרונות שלך. תודה רבה. אוהבים אותך. תמשיכו לעשות ולהוסיף. תודה לברק בעיניים. עידית סילמן, השרה להגנת הסביבה.